אנחנו נלך לפרשה שהיא ככה על שתי פרשות, אבל אנחנו נדון בעיקר באחרי מות. וידבר אביה אל משה אחרי מות שני בני אהרון, וקרבתם לפני אביה וימותו. ויאמר אביה אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, מבית לפרוכת אל פני הכפורת אשר על אהרון, ולא ימות, כי בענן אראה על הכפורת. בזאת יבוא אהרון אל הקודש. אז כבר אחרי מות, מתחיל להציג לנו את המסע שבעצם יוגדר כמשימת ישראל. זאת אומרת שהוא מכין, זאת אומרת אחרי מות, בעצם מכין את היחס או את ההכנה אל קדושים, שנפתחת בעצם, וידבר אביה אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל, ואמרת להם, קדושים תהיו, כי קדוש אני, אני אביה אלוהיכם. כלומר, שמשימת ישראל, אחרי שהם מכשירים את עצמם ליחס הנכון, או לכניסה הנכונה, או הם עוברים את הכפרה של יום הכיפורים, את האפשרות של יום הכיפורים, או את האפשרות של הכפרה בכלל, מה שמאפשר בנצח את זה שגם כשהמקדש יחרב, תהיה אפשרות של התקשרות אל העליון. אז המשימה של ישראל היא להיות קדושים. זאת אומרת, כי זו השוואת הצורה אל ההגדרה של אני הוויה אלוהיכם. שקשורה ביחס אל איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו. אני הוויה אלוהיכם. זאת אומרת, דרך השבת שהיא בעצם בפעם הראשונה המילה הקדושה, כפי שהיא מופיעה בתורה, מופיעה ביום השביעי, כן, שלכאורה אינו מסתיים בחיווי של של הרצון של הבורא, של הפעולה והמימוש שלה, ושל הכתרת המעשה בטוב מאוד. אז השבת נשארת פתוחה, אוקיי? אבל אנחנו פעם ראשונה באמת מבינים שהקדושה שמופיעה פה זה ויברך אלוהים את יום השביעי, אני קוראת פרק ב' בראשית, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. מדוע קידש אותו? כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא. מה ברא? אלוהים לעשות. אז חלק מהעשייה שאנחנו ככה נחשפים אליה היא המהלך הזה של הקדושה. כלומר שזה שייך לתפיסה של המטרה, של התכלית, של להגיע אל השבת. להשלים בשיט אלפי שני את כל המהלך הנורא הזה של כל הנשמות. אז חלק מההשלמה של זה היא האופן שבו אנחנו מחברים פה גם את מות בני אהרון, המוות שלהם, או אחרי מותם, שהזוהר קורא לזה מצד אחד הסתלקות של צדיקים, ואז היא מכפרת, ולכן אנחנו קוראים את הפרשה הזו ביום הכיפורים, ובעצם כל ההוראות לכהן הם הוראות להתנהלות ביום הכיפורים, שזה בעצם היום שבו הוא יכול להיכנס לקודש הקודשים. כלומר, משה יכול להיכנס תמיד, אהרון
יכול להיכנס, אפשר לומר, פעם אחת בשנה אל קודש הקודשים. וישראל כולו כקדושים יכולים להיכנס, או כל הנשמות ייכנסנה בעצם בתוך המציאות של השבת. כאילו המציאות של השבת תכניס אותם על קודש הקודשים. ויש פה כמה חיבורים שאנחנו צריכים להסתכל. זאת אומרת, מה החיבור של אחרי מות, עניין ההסלקות של הצדיקים שהיא עצמה מחפרת, עם בעצם כל ההתניות על הזיווג, כן? שמופיעות אחר כך, בעצם מפרק י' ח', כן? זאת אומרת, כל האיסורים על גילוי העריות, או בעצם מהו הזיווג הנכון, שאומר שהקרבה, הקרבה של האדם או הרצון שלו לא לצאת מתוך עצמו ולהתחבר רק אל מה שהוא מכיר או אל מה שהיה סביבתו הטבעית, ולא ללכת אל מחוץ לעצמו כדי לבנות מערכת חדשה, היא בעצם, אפשר לומר, מניעה של הזיווג הנכון. המקום שבו אתה נשאר קרוב אצל עצמך או קרוב אצל הרצון לקבל. אז לכאורה זה היציאה והראייה של האחר מחוץ למעגל, לכאורה מעגל הטבע, מעגל הטבעי שלך, הוא שמקשר אותנו אל בעצם הכפרה, אפשרות הכפרה שנולדת מתוך מותם של נדב ואביהו. זאת אומרת, זה גם איזה מין יחס אל המוות כאינסטרומנטלי בתיקון או במהלך התיקון הגדול. אז אני רוצה לעמוד איתכם על שתי צורות שבו הזוהר בעצם יוצר באחרי מות מין הכנה למין אידרה קטנה שמתרחשת דווקא על ידי במפגש עם דמות שאנחנו דנו בה בפרשת שמיני ולא בכדי. בכלל נדמה שכאילו אותו זעזוע של שמיני לוקח איזה מין אוויר דרך תזריע מצורע שנראים לא קשורים, ואחרי איזה מין זמן או נשימה עמוקה של התאוששות, אנחנו חוזרים באחרי מות כמו איזה מין המשך של המהלך של שמיני. אז שני דברים שאני רוצה לעמוד עליהם, זה האופן שבו הזוהר דן במוות כמו כפרה, כלומר אפשרות של התקרבות, למרות שדווקא המבט של הביקורת האישית על עבודתנו ועל היותנו ראויים או לא ראויים, כאילו המשפט העצמי מתבטל מול הכוח הזה שמביא אותנו בכל זאת תחת איזשהו מעטה, כן? לאפשרות של התקרבות או לאפשרות של בקשה. אז המהלך הזה מתחיל מפסוק ז' בזוהר אחרי מות, אם אתם יכולים לפתוח אותו. זה צורת המפגש או ההליכה, כן? שהופכת להיות איזה מין חיזיון של רבי חייא, שבעצם פוגש את איזה מין קול של האנשים ששרים את המזמור לבני קורח, באיזה מין, אפשר לומר, בקיעים או נקיקים בתוך הסלע, כאילו בתוך האדמה, כאילו משהו בוקע, הקול הזה, שבלה את אותם,
את עדת קורח, שר שיר מזמור. שיר מזמור הוא שיר כפול, הוא גם שיר וגם מזמור. אז העוצמה שלו כפולה, אבל מה שאנחנו רוצים להתמקד בו, זה מה שאני אציג עכשיו כמו המהלך של היחיד, שזה רבי חייא, כן? בהליכתו, במה שהוא מוצא, במה שהוא שומע, כמו הכפרה של בני קורח על מעשיהם. פסוק זין. אז אני רוצה להזכיר לנו את ה... את התפקיד של, של הגילוי, כן? של רבי חייא, של הכניסה שלו, תמיד, הוא תמיד מי שמוביל אותנו לאיזה מין עומק אחר של, של משהו שיוצא מעצמו, מזוהה על ידי הפנים, הקדושה, והקדושה מזהה את ה... את ה אפשר לומר, את הכפרה שלו, הוא מכניסה אותו פנימה. אמר רבי חייא, כן, אנחנו פסוק זין זוהר אחרי מות. אמר רבי חייא, יום אחד אבי נאזיל בארחה, למהח גבי דרבי שמעון, למילף מיני פרשתא דפסחא, ארעית בחד התורה, וחמינה בקיעין גומין בחד תנרה, וטרן גוברין בה, עד אבי נאזיל, שמענה קולה דינון גוברין, ואבו אמרין, שיר מזמור לבני קורח, גדול הוויה ומהולל מאוד, וגומר, מה ישיר מזמור? אלא אחי טענה, משמי דרבי שמעון, שיר די הוא כפול, שיר די הוא משובח משאר שירים, ועל די הוא משובח משאר שירים, טרן זמנין התמר בי שירתה, וכן מזמור שיר ליום השבת, כתוב בשיר השירים אשר לשלמה, שירתה לאלה משירתה. אז אמר, כן, מספר רבי חייא, שיום אחד, כן, אפשר לומר בהערה אחת, אנחנו יודעים שיום זה בהערה שנתנה לו את ההוויה של, או את התפיסה, את ההשגה של האחד. הערה אחת, היא הייתה מוליכה אותו בדרך לרבי שמעון. כן? אז כבר, זה, מהו סוג החיפוש או הדרך, כן? של הלימוד של רבי שמעון, היה, אנחנו יודעים שזה תפיסת האחד דרך שלושה קווים. כלומר שכרגע אנחנו מבינים שאם אנחנו רוצים ללכת אל האחד, רבי חייא יצטרך לפגוש עוד שניים. הוא הולך ללמוד ממנו פרשת הפסח. כלומר, הפסח או הפרשה יש לה את האפשרות של, של בעצם חירות, של יציאה לחירות. שהיא כבר עומדת לנו שאם הוא הולך לפסח, אז זה, זה, זה לנסות ללמוד איך יוצא מן הגלות שהיא הלילה והמוות, אל החיים, אל האור, אל האחד. זה מתחבר אל, אל מה, מה מוביל אותו. אז כבר יש לנו בתוך זה מה הוא הולך, או מה מניע אותו, אפשר לומר, בלימוד החסר לו. פגשתי הר אחד, וראיתי בקיאות וחורים בסלע אחד, ושני אנשים בו.
ועוד שהייתי הולך, שמעתי כל אלו האנשים שהיו אומרים שיר מזמור לבני קורח. גדול הוויה ומעולל מאוד. מהו שיר מזמור? הוא משיב, ולכך למדנו משמו של רבי שמעון, ששיר מזמור הוא שיר כפול. כלומר, שיר ומזמור. ומשום שהוא שיר המשובח משאר השירים. כלומר, שבשבח יש הבחנה ועומק, עומק של הבחנה, כן? ואנחנו מדברים גם עומק ההבחנה של, של, ה, ה, של אותו גב או בור, החור, את הבקיעה הזו, שנעשית בתוך ההכרה שממנה בעצם עולה, עולה שיר כפול, הבחנה כפולה, אם החיסרון הוא כפול. ומשום שהוא משובח משאר השירים, נאמר בו פעמיים שיר. זאת אומרת שאנחנו יודעים ששיר זה, זה סוג של שלמות. זאת אומרת, שלמות כפולה. אז יש פה שלמות של... מה זה שלמות כפולה? זה שלמות של, של העליון ושלמות של התחתון. הייחוד ביניהם. אז אנחנו כבר רואים שיש פה את, ה, את, ה, את, ה, את הקריאה של... של הקשר של אחרי מות עם זיווג, או עם הזיווגים הנכונים. אז משום שהוא משובח, משאר השירים נאמר בו בית פעמים שיר. וכן מזמור שיר ליום השבת. יורה שהוא משובח משאר השירים. אוקיי, אין זה שיר השירים אשר לשלומו. למלך שהשלום שלו, שפירושו, שיר שהוא למעלה מכל שיר, למעלה מכל ראייה. למעלה מכל שלמות שיכולה להתאפס בקיום. שיר, שיר מזמור, אף כאן שנאמר שיר מזמור, הוא משובח על שאר השירים. שיר של הקדוש ברוך הוא, שבני קורח היו מזמרים על אלו שיושבים בפתחו של גיהנום. ומי הם בני קורח? הם אחיהם של אלו היושבים בפתחו של גיהנום. כמו שאמרו חז"ל על הכתוב, ובני קורח לא מתו. שמקום נתבצר להם בגיהנום. זה לקוח ממגילה. ועל כן שיר זה נאמר ביום שני בבית המקדש. קרבתי אצלם. אמרתי להם, מה אתם עושים במקום הזה? אמרו, סוחרים אנו. ושתי פעמים בשבוע אנו נפרדים מן היישוב, ואנו עוסקים בתורה. זאת אומרת, שהם יוצאים מעצמם. מדוע? כי ביישוב מדרדים אותנו בכל יום ויום בני אדם, ואינם נותנים לנו לעסוק בתורה. אמרתי להם, אשרי חלקכם. עוד פתחו ואמרו. עכשיו המעגל הזה נסגר. גם אני רוצה ש... אם מצליח להדהד בכם העניין הזה של, של האחד, שהוא, שצריך את השניים כדי שיהיו שלושה, כדי שאפשר יהיה לתפוס בעצם את השיר הכפול, או את ההשלמה. וההשלמה הגדולה ביותר, קודם כל היא של עבודת הנשמות, okay? עד שיר השבת. אז עוד פתחו ואמרו, בכל זמן שהצדיקים מסתלקים מן העולם, מסתלקים מן העולם הדינים, ומיתתם של הצדיקים מכפרת על עוונות הדור. ועל כן פרשת בני אהרון אנו קוראים ביום הכיפורים, שתהיה כפרה לעוונות ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא,
יתעסקו במיטתם של צדיקים אלו, ויהיה נחשב לכם, כאילו אתם מקריבים קורבנות ביום הזה לכפר עליכם. שלמדנו, כל זמן שישראל יהיו בגלות, ולא יקריבו קורבנות ביום הזה, ולא יוכלו להקריב שני שעירים, אחד להוויה ואחד להזזל, יהיה להם הזיכרון של שני בני אהרון, ויחופר להם. אז נכנס פה, יש פה עניין גם של זיכרון, שאפשר לקרב אותו, והוא משמש ככפרה. זה גם איזה ערך שהזוהר נותן לנו על המשמעות של זיכרון. על המשמעות של הערת הזיכרון. את מה היא צריכה לשמש בעצם? כי כך למדנו שכתוב, ואלה שמות בני אהרון הכהנים. וכתוב, הבכור נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר. היה צריך לכתוב ואלעזר ואיתמר, כמו שאומר, ואביהו. מהו אלעזר ואיתמר? למה חסר בה בחיבור הזה באלעזר? אלא שכול היה אביהו כשני אחיו. בשיעור הכתוב, ואביהו כמו אלעזר ואיתמר. ונדב, כבכור, שקול כנגד כולם. אז זה בעצם ההתייחסות עכשיו דרך שהזוהר חונך אותנו לתפיסה של הסתלקות, או כפי שהיא מופיעה בתורה. שאנחנו צריכים להסתכל על כל מה שאנחנו קוראים, או האופנים, תיקון האופנים שבהם אנחנו קוראים הסתלקות או מוות. ועכשיו המבנה הבא, שבו בעצם יש תיקון על התפיסה של הסתלקות בני אהרון, שהיא בעצם הפתיחה, למה שאמרתי, מעין אידרה קטנה, קורית במפגש עם רבי פנחס בן יאיר, שלמדנו אותו כמייצג של קו אחד, קו ימין, קו החסד. אז יש איזה, קודם כל צריך, כדי שיהיה מין מפגש כזה, יש איזה חיבור בתוך חבורת הזוהר, וכשהחיבור הזה מגיע, אפשר לומר, לסיאו, לאינטימיות הקרובה ביותר של הלימוד, מופיע בפניהם רבי פנחס בן יאיר, והוא מאוד מאוד שמח לקראתם, והוא מזמין אותם לביתו, והוא מציע להם קסתות וקרים, וכשהם יסבו כבני מלאכים כדי שהם ילמדו תורה. ורבי שמעון מסרב, ואומר שתורה אינה זקוקה לזה. והם מסלקים את זה ומתיישבים ללמוד. אז אני רוצה לקריא לכם את זה, וגם ללמוד משהו מהמפגש הזה, של היחס אל איך, לא רק איך לומדים תורה, אלא מה התכלית, או מה המטרה של הלימוד, ואיך אנחנו צריכים להתייחס אל המטרה, או אל האופנים שבעצם מגיעים פה לאיזשהו מפגש ולהכרעה. אז אנחנו רוצים להתחיל מאות סמך וב בזוהר אחרי מאוד. זאת אומרת, זה בעצם
המאמר הזה שמקרב אותם, הנה טוב ומנעים, כן, שבת אחים גם יחד. שהוא איזה מין כניסה או חיבור אל, בתוך קודש הקודשים, כשהקרובים נראים, כן, ופניהם איש אל אחיו, וביניהם ניכרת רוח הקודש. אז בעצם חברות הזוהר מתלכדת באופן הזה, מגיע לסיאו בפסוק סמך וב, ונקרא אותו. ואתם החברים שבכאן, כמו שהייתם בחביבות, באהבה מקודם לכן, גם מכאן ולהלאה לא תתפרדו זה מזה, עד שהקדוש ברוך הוא ישמח עמכם, ויקרא עליכם שלום. קו אמצעי. וימצא בזכותכם שלום בעולם. זה שכתוב, למען אחיי ורעיי אדברה נא שלום בך. הלכו. בעוד שהיו הולכים, הגיעו לבית רבי פנחס בן יאיר. אז יש לנו כאן שוב, כמו שפגשנו אותו בשמיני, כי השם פנחס הוא בעצם פני חס, זאת אומרת, הפן אחד. רק שמוסיפים לו יוד אחר כך, אז יש לו יוד קטנה, אבל כרגע הפנחס הוא פן, הפן החס שהוא קו ימין. בן יאיר, שהוא תולדה של ההערה של החסד, ומה שמשתמע ממנו, שהחסד מתפשט אל הנצח. שהוא בעצם משלים את עצמו בנצח. אז הדמות הזו, תמיד שהיא נפגשת, היא בעצם מעוררת איזה צורך של, או ברשב"י, להשלים משהו, כן? ולברר משהו. כן? לברר, אפשר לומר, את הטון, את הקול, את הקריאה. הלכו. בעוד שהיו הולכים, הגיעו לבית רבי פנחס בן יאיר. יצא רבי פנחס בן יאיר ונשקו לרבי שמעון. אמר, זכיתי לנשק את השכינה, אשרי חלקי. התקין להם הצעות המיטה יקרי ערך. אמר רבי שמעון, התורה אינה צריכה כך. העביר את המצעות וישבו. אמר רבי פנחס, מטרם שנוכל נשמע מבעל התורה הדבר. כי רבי שמעון, כל דבריו בגלוי הם. או אפשר לומר, בגילוי הם. הוא איש שאינו מתיירא ממעלה ומלמטה לומר אותם. אינו מתיירא מלמעלה משום שהקדוש ברוך הוא הסכים עמו. אינו ירא מלמטה, כמו אריה שאינו מפחד מבני צון. אמר רבי שמעון לרבי אלעזר בנו, אלעזר, עמוד עלו, עומדך ואמור דבר חדש לרבי פנחס ושאר החברים. אז קודם כל, מדוע רבי שמעון מתנגד למצאות המיטה יקרי הערך? הוא מבקש בעצם להסיר אותם ולשבת. אז אנחנו יכולים לומר שיש פה איזה מין מאבק על האם צריך תנאים מיוחדים
איזה מין הטבה או נוחות מיוחדת כדי ללמוד תורה שלה בעצם רבי שמעון מתנגד, אבל זה על פניו, או אפשר לומר שזו הקריאה של, של הרצון של, של הדור שלנו. אבל אפשר להסתכל על זה בעומק אחר, או כמו העומק הזה של, של השירה הכפולה בוקעת מלמטה, מחגבי הסלע, באמת מאותם בקעים שיש בתוך הסלע. כשאנחנו מציעים, או מה שרבי פנחס מציע, זה איזה מין, אפשר לומר, מיצוע או ריכוך של, של המגע, של הלימוד עם, עם הקרקע של המציאות, עם הקיום. כלומר שבעצם יש איזה מין הפסק בין הלימוד שלנו לבין, אפשר לומר, בין האופן שבו הוא צריך לרדת ולהיפגש עם הקושי של הקיום, או עם הקושי של המציאות. ורבי פנחס מציע איזה מין רכות, או משהו שבעצם, במידה מסוימת, אפשר לקרוא לזה מרכך, אבל אפשר לומר מפריד, שמפריד את, את החיבור הזה או את הזיווג הזה. שכל עניינם של ישראל, אפשר לומר, שכל התכלית הזו של הקדושה, היא בעצם להאיר ולחבר את העליונים עם התחתונים. זאת אומרת, את החיים עם המציאות ואת החיים עם הקיום, זה כדי לאפשר לאור להתפשט עד נקודה אחרונה. אבל יש משהו באופי של רבי פנחס שמנסה, שיש לו פנים חסות, שמנסה לרכך את זה, והריכוך הזה בעצם מפריד. Okay. אז הגדולה של רבי פנחס כאן היא, זה שאנחנו רואים שאין פה, הוא לא נעלב. הוא לכאורה, כל אדם אחר, כמונו, אם היה עושה מאמץ כזה גדול, והיו מסלקים את המאמץ שלו, היה מרגיש נפגע, והנה רבי פנחס ממשיך להיות מאוד מאוד שמח, כאילו הוא מפנים את, את האתגר הזה של, של הנוכחות של רבי שמעון והתכלית שלו, כי הוא אומר, כי רבי שמעון כל דבריו בגילוי, זאת אומרת שהסילוק הזה של, ה, של, ה, של, אמר, של הריכוך, של הנוכחות, של אפילו של הרוך, זה גילוי. זה גילוי של התכלית, כי הוא לא מתיירא, משום שהקדוש ברוך הוא מסכים איתו, מסכים עם צורת העבודה הזו. Okay. והוא קורא לו לומר, לומר דבר תורה, והנה רבי שמעון רוצה לתת מקום לכאורה לנכדו, או לבנו, שהוא נכדו של רבי פנחס, לומר את דברו, וכל התשובה של האופן שבו רבי אלעזר בעצם מנמק מדוע הוא לא יפתח, היא בעת, עוברת דרך ההסבר על, על מותם של נדב ואביו. כלומר, זה שהם בעצם ניסו לעשות עבודת קודש לפני אביהם. לפני אהרון, ובוודאי לפני משה, או לפני המורה שהוא האב, תמיד בחיבור הזה. אז נקשיב לרבי אלעזר, ולאופן שבו לאט לאט נוצרת, אפשר לומר, האידרה הזו, אפשרות הגילוי הזו. כלומר, אנחנו יכולים לראות למה הסירוב של רבי אלעזר לשאת דברים לפני רבי שמעון, לעתים כשזה לכל החבורה כמו באידרה זה קורה, אבל לא לפני רבי שמעון. קודם, כאילו בתוך האיסוף הזה והלימוד הזה מרגיש רבי אלעזר שזה הזמן לסוג כדי לתת מקום חדש או הערכה מחודשת לגילוי של רבי שמעון.
קם רבי אלעזר, פתח ואמר, וידבר הוויה אל משה אחרי מות שני בני אהרון, וגומר, מקרא זה יש להסתכל בו, שנראה שהוא מיותר. כן. כי כתוב אחריו, ויאמר הוויה אל משה, דבר אל אהרון אחיך. מכאן יש לשאול, בהתחלת הפרשה, במקרא הזה של, שלמעלה, מהו שכתוב, וידבר הוויה אל משה, מהו שאמר לו? והרי לאחר כך כתוב, ויאמר הוויה, כאילו כתוב, וידבר הוויה אל משה, לא כתוב מה הוא אומר, אלא מה שהוא מדבר עליו זה ויאמר. הוא משיב, אלא בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן את קטורת הסמים לאהרון, רצה שלא ישתמש בו אדם אחר בחייו. מהו הטעם? ומשום שאהרון הרבה שלום בעולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להרבות שלום בעולם, על ידך ירבה השלום שלמעלה. כי קטורת הסמים תהיה מסורה בידך מכאן ולעלה. שהקטורת, שהיא צורת ההתקשרות, מרבה שלום למעלה. ובחייך לא ישתמש בו אדם אחר. נדב ואביהו הקדימו בחיי אביהם להקריב מה שלא נמסר להם. ודבר זה גרם להם שטעו בו. להקריב אס זרה. ולמדנו, משה היה מהרהר, מי גרם להם טעות זו להקריב אס זרה? והיה עצב. מה כתוב? וידבר הוויה אל משה, אחרי מות שני בני אהרון. ומה אמר לו? בקרובתם לפני הוויה וימותו. בהקריבם לא כתוב, אלא בקרובתם. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, זה גרם להם, שדחקו את השעה להקריב קטורת בחיי אביהם וטעו בה. שיקריבו אס זרה. היינו שכתוב אשר לא ציווה אותם. אותם לא ציווה להקריב, אבל אהרון ציווה. ויהיה טעם הכתוב, ויקריבו לפני הוויה אס זרה, שטעו בזה משום אשר לא ציווה אותם. להקריב קטורת, רק לאהרון לבדו ציווה. ומה שני בני אהרון שדחקו השעה בחיי אביהם גרמו לעצמם כל כך? אני, כלפי אבי ורבי פנחס ושאר החברים על אחת כמה וכמה, שאיני רשאי לדחוק השעה לומר חידושי תורה במקומם. בא רבי פנחס, נשקו וברכו. לכן, מתוך זה עכשיו אפשר לעשות הקרבה או קשר או התקשרות של מי שצריך, מי שצווה לגלות. Okay? ולכן רבי שמעון יפתח באמת במאמר של הנה מיטתו של שלמה 60 גיבורים סביב לה. Okay? כיסא הכבוד של המלך, בעצם ההתכנסות או התכלית של נשמות ישראל. ולפני שאנחנו נכנסים אל תוך המאמר הזה, שאחר כך יש גם מוזמנים רבי חזקיה, כמו שאנחנו מכירים מהעידרא, ורבי יצחק. כן. שכל אחד מדבר על תפקיד הנשמות, על איך הן יורדות לעולם. אוקיי. ואחר כך יפתח הרבה לזר. והסבר על מקומו של רבי פנחס, שהוא ספירת החסד. שוב,
אני רוצה להביא אותנו רק אל המקום שבו יש את לכאורה את הסיכום שבה ייפתח, תיפתח ההידרא רבה. והמאמר הזה שמסכם כאילו את כל ההידרא הזאת, את כל הישיבה הזו ואת כל הגילויים האלה, יאמר רבי שמעון, עת לעשות, עת לעשות להוויה. את הקריאה הזאת. אני אמצא אותה, ואז אנחנו נמשיך. אז בעצם אנחנו נאספים, כן, לתוך ההידרא בבית, מין הידרא קטנה בביתו של רבי פנחס. זאת אומרת, ביתו זה בכלי, כן? בכלי שהיא בעצם כלי נשמתו של רשב"י, שזה בית, שיושבת, שהיא ביתו, כן? שיושבת בביתו של רבי פנחס. אז זה מתאפשר כמו, הם הופכים את זה לאיזה מין מקום של גילוי שכינה, דרך השיעור הזה של 60 גיבורים. אחרי מה שקראנו בזוהר, אנחנו לכאורה מבינים את אותו חטא של עזרה של נדב ואביהו, ופה אנחנו רואים בעצם שזה מעלה את השאלה, מה הלקח לגבינו בעניין הזה? אני לא נכנס לקטע הפופולרי שאומרים, אוקיי, חטא היוהרה וכל מיני דברים כאלה, נדבר. יש פה סדר דברים, מי מותר לגלות, למי אסור לגלות. מה זה אומר מבחינתנו, מבחינת הדור שלנו, ובכלל אפילו אנחנו עצמנו בחלקת אלוהים הקטנה שלנו, מי מותר לגלות, למי אסור לגלות, כל התהליך הזה. אוקיי, אז... אז זה מופיע אצל חז"ל, כמובן, העניין הזה ש, שאלעזר מגלם אותו פה על, על איך אתה מזהה בעצם את, את התפקיד של, של המורה של הדור, הצדיק של הדור, ואתה מבין ש, שמה ש, זה לא משנה איזה... איזה הבנה או איזה השגה יש לך, אבל בכל דור יש את, את הנשמות שתפקידם להיות מתקני הדור. מתקני הדור, זאת אומרת שהם מביאים את האור המיוחד. אז אני חושבת שבדור, זאת אומרת, במובן הזה, האופן שבו אנחנו לומדים, את, את התורה או את, את מה שהשאיר לנו בעל הסולם כמתקן הדור, או זאת אומרת, אנחנו בעצם יכולים לומר שכרגע אנחנו לא מזהים פרט או דמות אחת, אלא אנחנו מזהים תורה. אז בתוך זה אתה יכול לשאול איפה אנשים מרגישים את, את המקום ש, או את המקומות שדרכם התורה, או אפשר לומר, גם מקום הגילוי קרוב יותר לקול, כן? לקול ולטון של, של אותן תורות או של אותם מתקנים. אז זה יותר קרוב, אפשר לומר, שאנחנו פחות מתעסקים בהופעה של, של תקופת הזוהר, של, של האדם המסוים, אלא יותר של התורה. Okay. זה יותר האפיון של הדור שלנו, כי הוא באמת, זאת אומרת, הדור שצריך באמת להתקבץ מסביב לזה, ו, וללמוד את, מה, את, היכולת, את היכולת להבין את הגילוי של רבי שמעון. Okay. אז זה עובר, הגילוי של רבי שמעון יעבור דרך הארי, יעבור... דרך בעל הסולם, יעבור דרך אולי עוד כמה מקובלים מסביב, אבל לדורנו זה בוודאי בעל הסולם, או במידה מסוימת הערה מכיוון אחר של, של, אותו, של אותו קו, של אותה תורה, החיבור, אפשר לומר, שבין סוג התפיסה של, של הרב קוק, אבל על הבסיס של ההשגה של, של בעל הסולם. על היכולת שלו באמת
לקרב את זה באופן כזה ש, שזה מאפשר לנו מהלך של משיכת אור, משיכת אור מקיף. אז זו התשובה ביחס ל... זאת אומרת, זה, זה המקום שבו אנחנו צריכים ללמוד שאנחנו, בדיבור שלנו, בלימוד שלנו, אנחנו מעדיפים קודם כל להטמיע או להפנים את הקול של, של הסולם, כן? של הפירוש, ודרך זה להגיע, להבין שהסולם הוא בעצם ההבנה של הארי, ודרך זה להגיע באמת למהות, של, של מה הזוהר אומר לנו. זה המהלך. Okay. אז אנחנו, למה אנחנו נותנים קדימות ב, באופן שבו אנחנו גם תופסים את עצמנו? נגיד נשמה של נדב ואביהו מסתלקת. מה זה אומר בעולם שלנו? הזוהר מדבר על, על נשמות נדב ואביהו כנשמות מאוד גדולות. הוא רוצה לומר, גם כל הזוהר כאילו לוקח אותנו למתח הזה של... אפילו אולי הכרה של נשמה את עצמה, או אחרים אותה כנשמה מאוד גבוהה. לא בהכרח הנשמה הגבוהה היא נשמת המורה של, של, של אותו הדור. אנחנו כבר קראנו גם בזוהר שמשה אומר ל... או חז"ל שמשה אומר לאהרון, שהוא ידע שבקרובי הקדש, הבורא, הוא חשב שזה יהיה הוא ואהרון, זאת אומרת, משה ואהרון. אבל מסתבר שהיו נשמות גבוהות או קרובות יותר, אבל זה לא היה תפקידם. Okay. זה שאלעזר אולי הוא נשמה מובחרת, ורבי פנחס ללא ספק הוא נשמה, ואולי הוא נשמה עליונה, ואף בוודאי רבי פנחס, עדיין הנשמה שדרכה עובר הגילוי, היא רשב"י. Okay? יש לו הסכמה. אז אני חושבת שבאופן שבו נגיד אנחנו... מדברים או משוחחים או לומדים, זאת אומרת, באופן פנימי, נראה לי שאנחנו צריכים להקדים את ההבנה שמכוון אותנו בעל הסולם, לפני שאנחנו קופצים עם האופן שבו אנחנו מבינים. Okay. זאת אומרת שיש פה איזה מקום שבו אנחנו מתבקשים קודם כל להטמיע ולהפנים, גם אם יש לנו הרגשה שמה שיש לנו להגיד הוא, הוא נורא חשוב, הוא נורא, הוא נורא תכליתי, הוא נורא עמוק, אנחנו נותנים לבעל הסולם ולזוהר את הקדימות שהגילוי עובר דרכם קודם כל. Okay? ואז רק אחרי שהדבר הזה באמת מוטמע ומגולה, רק אחרי ש... רשב"י ידבר את השישים ריבו, את ההתכנסות של הנשמות והתפקיד שלהם, רק אז חבורת הזוהר תתחיל לדבר. Okay? אז אני חושבת שזה היחס שאנחנו... כי אחרת, כל מי שמתיימר להיות, מתיימר להיות הנשמה המתקנת את, את הדור, וזה לא תפקידו, הוא בעצם... מרחיק, אפשר לומר, את ישראל מההתקרבות אל הקדושה, מלקדש את עצמם, והוא בעצם מסתיר את הגילוי ששייך לדור. Okay. אז שם אנחנו צריכים להיות זהירים. Okay.